אני אוהבת לקום מוקדם ולהתחיל את הבוקר לאט. לקחת לי רגע לפני שכל היום מתחיל. לאסוף את החלקים בתוכי שהתפזרו במהלך הלילה ולצאת לשמש ולהישטף בשמש הטובה והבריאה. לבדוק לרגע מה קורה לי בגוף, למה אני זקוקה, לאיזה תנועה או מתיחה. לפגוש את הטבע, לפגוש את הבחוץ, להקשיב לציוץ הציפורים ולמצוא לי כל מיני נקודות קסומות, להיזרק לעוד רגע של מנוחה. זה מה שאני עושה לפני שהיום שלי מתחיל. משתדלת לפחות. זה משהו שיש לי שליטה עליו. וככה המיכל שלי יותר גדול. המקום של השקט יותר רחב. הפוקוס. ואז יש לי יותר מקום לנתינה, להקשבה ולכל אתגר שיכול לפגוש אותי במשך היום שלי.